בישראל, בסדרות, ברעננה, בהרצליה, בנצרת, בחיפה, ויצעדו מחר בירושלים ותבואו כולכם. אי אפשר לבטל אותה בעלילות שווא ובתיאוריות חסרות שחר של קונספירציה. אני מתחייבת בפניכם שאף גוף או יד נעלמה לא עומדים מאחוריי, לא יזמו, לא דחפו, ובטח שלא מימנו את המחאה. אנחנו, האימהות, קנינו מכיסנו את הבלונים הצהובים במצעד. כאשר אין תשובות קונקרטיות, מחפשים מתחת לאדמה. אבל אי אפשר להתעלם מכך שכל כך הרבה הורים, בפעם הראשונה בחייהם, המשיכו את דיבורי שיחות הסלון של יום שישי, קמו לרחוב, עשו מעשה וצעדו איתנו. אדוני ראש הממשלה, אתה הכתובת עבורנו, כיוון שאתה נושא בתפקיד. נכון, מדובר בכשל לאורך עשרות שנים של כל הממשלות עבר, של כל המפלגות.